שלום, אני אבא קריר, אני מצלם סרטונים קצרים ושם אותם באינטרנט. כן, זה תחביב שלי. תחביב נחמד. הכנתי עכשיו קפה וחולצתי תחולה. הנה התחולה של הכוס קפה שהכינותי. עכשיו אני אקח נייר טישו, אקפל אותו ככה. אני אשים פה. ככה אני לוקח את זה לחדר. שלא יהיה לי קר. חם, שלא יהיה חם. ועכשיו נהיה לזה צורה של עיגול. אוי, אני חייב לגזור את השפם הזה. גזרתי את השפה, גזרתי את הלחי. אוי, מה, עכשיו אני אנקה את זה? אני רבע ג'ינג'י, אז יש לי קצת שערות ג'ינג'יות. כי סבתא שלי הייתה ג'ינג'י. עכשיו אני הולך לשתות קפה. יותר יפה לי ככה, שפם מקוצץ. קודם התקלחתי, אז עכשיו נהיה לי פה רטוב. השיער אוגר נוזלים ובכוונה לא ניגפתי אותו, כי חם לי. עכשיו קיץ וחם.
בגלל זה אני שותה קפה קר. זה כוס קפה, זה נקרא קפה בוץ. על שום מה? על שום הבוץ שנותר בתחתית הכוס בסוף השתייה. עוד שלוק אחד אני אראה לכם. אתם רואים, נשאר פה בוץ. קפה בוץ, ובסוף השתייה נשאר בוץ. זה קצת טיפשי, צריך לקרוא לזה קפה שחור. למה לקרוא למשהו על שם מה שנשאר אחרי שהוא נגמר? לקרוא לקפה בוץ, קפה בוץ זה כמו לקרוא לפיצה, פיצה קשה. כי אחרי שאתה אוכל את הפיצה נשאר הקשה, אתה זורק. או לקרוא לארוחת ערב, או לקרוא לזה ארוחת שאריות. כי ברגע שאתה מסיים נשאר שאריות. אין צורך. לגמתי נוזלים, אין שם שום מוצקים. אין צורך בקסמי שיניים.